זול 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 בביתו דיבני, חברים, פסח מגיע ואיתו המחירים הכי טובים בביתו דיבני. יש בעיה עם המלאים, אין מלאים בארץ, לנו יש. תראו את הסלון המדהים הזה, הסלון הזה כולו קפיצים, יש לכם פה ארגז שיוצאת ממנו מיטה, ויש פה גם ארגז מצעים. תראו כמה דברים במיטה אחת והמחיר שלו כזה קטן, פלוס הובלה חינם. איפה תמצאו את הדבר הזה? אני רוצה שתבוא אחריי. מה זה? 2,000 שקל מזנון ושולחן, פעם ראיתם דבר כזה, אבל זה כולל הובלה. תוכל, ב-2,000 שקל כולל 4 כיסאות, בצבע בטון, בצבע טבעי, ויש לכם גם בדמה. איפה תמצאו דבר כזה? ורוצים עוד משהו? אתם רוצים עוד משהו? קחו את ה-100 שקל. רוצים את ה-100 שקל? מה שאתם קונים מסיק בזוקה, יש לכם כיסא. מה עוד אתם רוצים? תגידו לי. בוא אחריי. סלון לג'נד, שיהיה 7 מקומות יש לכם לשבת. מתקן לכוסות, לשים יין, לשים מה שאתם רוצים. המחיר הכי זול בשוק. תקשיבו, הכי זול בשוק, עם כל עליות המחירים, עם כל עליות הפסטות, טווסטות, כל הדברים, אנחנו משתדלים לא לעלות, אנחנו עושים את כל המרב כדי שלא לעלות, פלוס אבל החינם. רוצים 400 שקל שולחן, בדרך על הדרך כזה, בקטנה כזה, תקחו, בואו לתצוגה, יש לנו מלא תצוגות, מלא דברים ב-400, 300, 500 שקל, דברים מזויים. לא בא לי לתת לכם, לא בא לי לתת לכם, אבל אם אתם כן רוצים, קבלו את זה במחירים כאלה, כולל אבל החינם. את הרקליינר הזה דו, 2,490 שקל, תגידו, איפה אתם קונים? מה נראה לכם שאתם עושים? לאן אתם הולכים בדיוק? ומה עם זה? תראו את הדבר הזה, זה אפילו נפתח למיטה. יש לו גם ארגז, גם נפתח למיטה בצורה כזאת, אבל לא בא לי לתת לכם. לא בא לי לתת לכם במחירים 2,690. 2,690, שלא תגידו, זה לא טוב, כן טוב. תגידו לי, למה אתה כזה זול? גם זה. דו מושבית 2,490, יש לכם 2 ריקליינרים, הכי נוחים שבעולם. וליד זה, בא לי מחירת חיסרות לכם הכל. מה אתם עוד רוצים? כמה זה עולה? 400 שקל? 400 שקל! 2 שולחנות, 400 שקל! מה עוד אתם רוצים? חברים, תקשיבו, זה מטורף מה שהולך כאן. סלון מאוד קלאסי הסלון הזה. סלון קלאסי, אבל אני אגיד לכם את האמת, בגלל שהמחירים כל כך זולים, אתם כל הזמן אומרים, זה זול! למה זה זול? זה זול כי בא לי לתת לכם אותו בזול. כי אני חושב שמגיע לכם לקבל בתקופה הקשה הזאת גם זול. תראו את הדבר המדהים הזה. 3 + 2. מה אתם רוצים? לא את השולחן הזה? לא, בבקשה, אל תיקחו אותו ב-500 שקל. לא, לא, לא. חברים, תראו את הדבר הזה. כמה זה עולה? 1,600 שקל קורסה. בדים הכי טובים בעולם. יש לכם אותם ב-200,000 צבעים. אנחנו מביאים את הכל. זה יבוא שלנו. לא קונים מאף אחד. קונים, מביאים, בוחרים. אני בוחר דרך אגב. וזה בא ישר אליכם. על זה יש לכם 50%. מי לא בא אליי? 50%, 2,000 שקל. יש לכם מזנון ושולחן. יש לכם אותו אפילו בצבעים. חברים, המלאים קטנים, אל תעשו לי טובה. אני עושה לכם טובה עכשיו. הסלון הזה, מתצוגה. מה כתוב פה? רגע, מה כתוב פה? מה כתוב? 3,000 שקל. 3 + 2. איפה ראיתם דבר כזה? עוד זול בביתור הדיבני, דגם בליני. 3 + 2. אחד מהסלונים הכי נוחים. תקשיבו, הסלון הזה נוח בטירוף. קפיצים! יש לכם אפשרות לבחור את הבד, והשזלונג הזה מתאים לעשות לו מה שרוצים. תחשבו לבד. פינת אוכל זולה, הולכת לפסח, חברים, היא נפתחת, במחיר מאוד זול. יש לכם אותה בביטון, בבטון, ויש לכם אותה בשחור. תראו כמה שהיא יפה גם בשחור. יפהפיה, חברים, זה כולל 6 כיסאות, תראו את הצבעים. איפה המצלמה? 6 כיסאות, כחול, אפור, שחור, 6 כיסאות אתם מקבלים. אין לנו הרבה מלאים לחג, חברים, תקשיבו, הקונטיינרים לא מגיעים. יש בעיה עם הקונטיינרים, אחר כך אתם תגידו למה אתם לא קונים. בינת אוכל ענקית, תראו את הדבר המדהים הזה. יש לכם כאן פתיחה בקלי קלות, אבל מה יפה, תראו את הרגל, תסתכלו את הדבר הזה. חברים, אין פינת אוכל במחירים כאלה. זה כולל 6 כיסאות, חברים, כולל 6 כיסאות. יש אפשרות בבטון, יש אפשרות אותו גם בשחור אם אתם רוצים. דברו איתנו, חברים, אנחנו הכי זולים בשוק. כולל הובלה, לחג תקבלו את זה. יש לכם גם את הסלון הזה, המחירים שלנו מאוד זולים, חברים. דברו איתנו בוואטסאפ, תגיעו, יש הרבה דברים מתצוגה, אפשר לקחת במקום, ליהנות מהמוצרים שלנו, דברו איתנו.